תודה למי ששרד עד עכשיו. שמענו היום דוברים מנקודות מבט של נציגי הממשלות, אנשי עסקים ואקדמיים, שהאירו למעשה פיקסלים מתוך התמונה הכוללת של יחסי ישראל-סין והמפגש המרתק ביניהם. כמכון מחקר, התפקיד שלנו זה לחולל ידע לצורך פעולה. וזה אומר להסתקרן, לחקור, לזהות את הדברים החשובים, להבין אותם, להמליץ מהם ובסוף להשפיע. את ההשפעה שלנו אנחנו מכוונים גם לציבור הרחב דרך פרסומים או הכנסים כמו היום, וגם אצל מקבלי החלטות בשקט. לא מעט מהעבודה שאנחנו בסוף מצליחים להבין, לא תראו בעיתונים ולא נפרסם לעולם, אבל אנחנו מקווים ורוצים לחשוב שזה משפיע על ההחלטות שמתקבלות. ובנושא סין זה תמיד מסקרן ותמיד חשוב לחזור, ואני מתנצל בפני אלה שכבר שמעו אותי הרבה פעמים, לדברים של לאוצה שאומר, לדעת את אי הידיעה זה המעלה העילאית, לדעת שאתה לא יודע. לעומת זאת, אלה שחושבים שהם יודעים ולא יודעים, טוב, פה התרגומים משתנים, זה או שהם חולים או שהם עיוורים. אבל אנחנו לדעתי יודעים שאנחנו לא יודעים, מתן ביטא את זה בעצמו, ואנחנו רואים סביבנו רבים שלא יודעים שהם לא יודעים, ולכן המכון הזה עוסק לא רק בביטחון הלאומי, אלא גם בבריאות הציבור. אני חושב שהיום השתפרנו קצת בנושא של הבריאות. המפגש ישראל-סין הוא מפגש ייחודי. קודם כל, באמת, תעצמו עיניים ותחשבו על מפגשים שלנו עם האומות של העולם. המפגש ישראל-סין הוא בסך הכל מפגש של חיבה ויחס הדדי חיובי. הדבר הראשון שקורה הוא נעים. ואנחנו, אין לנו היסטוריה רעה בינינו. לעם ישראל זה חוויה ייחודית, לא להתקל באנטישמיות ולהתחיל להתחשבן עם איפה הסבים היו במלחמה. ואפילו הייתי אומר יש פילושמיות. אתה פוגש את האיש ברחוב, לא נפגשתם מעולם, יסליה, וואו, איזה מאור פנים. הדבר השני אחרי החיבה הבסיסית הזאת זה שההיכרות הזאת היא יחסית חדשה ומצומצמת. אין שם קהילה יהודית גדולה. היחסים הדיפלומטיים יחסית צעירים למה שאנחנו רגילים. וסין, האחרות שלה, כן, האדנס הזה, מאוד מאוד שונה מכל מה שהתרגלנו לחשוב דרכו, ללמוד אותו, להבין אותו. זה מתחיל בשפה. זה היסטוריה שאנחנו לא מכירים, במערכת החינוך, תרבות, וכל אלומת הלמידה שלנו פונה מערבה במסגרת האשליה הכללית של ישראל, האירוויזיון, וגביע אירופה לאלופות, אבל תביטו סביב, קודם כל יש סביבנו ערבים, כדאי ללמוד גם את זה, ודבר שני, בצד השני יש איזה משהו שמפה הוא נראה רחוק, וזה סין, והאמת שגם כשהם מסתכלים אלינו זה נראה די רחוק וקטן, כמו במקרה שלהם זה גם נכון, אנחנו באמת קטנים. הבנייה של שיתופי פעולה בסוף מבוססת על הניגודים של משותף ושונה. המשותף זה מה שמאפשר לאנשים ליצור קשר. והשונה זה מה שמאפשר הפריה הדדית, וזה בכלל מצדיק שיתופי פעולה, כי אם יש לך מה שיש לי ולי יש מה שיש לך, יש לנו מעט על מה לדבר. אם יש לנו דברים שאנחנו צריכים אחד מהשני, זה מתחיל להיות מעניין. לכאורה אין לנו היסטוריה משותפת, אבל מי שקורא את העלילות של השופטים, או גדעון, או שמשון, מה שתרצו, ואחר כך מסתכלים על השטיקים והטריקים של ג'וגל יאנג בשלוש הממלכות, החבר'ה בילו הרבה זמן לחשוב על איך לנצח אחרים, ויש על מה לדבר. יש לנו פה מפגשים מיוחדים עם סין בהבדלים בטווחי הזמן שמסתכלים עליהם, ובמערכות הפוליטיות, בלי קשר למי מצביעים, יש הבדל גדול בין מערכת שמתנהלת בקדנציה ארוכה עם קבוצות יחסית מקצועיות לאורך זמן, לבין אלה שרצים ואומרים, טוב, אם אני לא מסדר עכשיו את הקואליציה בשלשות, מחר בערב אני לא פה.
זה מאוד מאוד משפיע. אני חושב שעלה פה מתוך הפאנל המפגש בין יחידים לבין מוסדות. ודבר נוסף זה של גוף שבא מבחוץ והוא לא צבאי ולא ביטחוני, יותר קשה לנו להתייחס. אנחנו הרבה מאוד דברים, אנחנו אומרים, טוב, זה לא רוסיה, זה לא ארצות הברית, אין להם צבא באזור, נכון, אבל הם באזור. ולכן אנחנו מסתכלים הרבה מאוד על ההקשר הרחב כדי להבין את הסיפור הזה של יחסי ישראל-סין. זה עלה פה היום פחות, הכלכלה של העולם, זה המשחק הגדול, היחסים הבינלאומיים, וזה הוזכר פה בדברי סגן השגריר, יחסי המעצמות, סין במזרח התיכון, זה פרשייה מרתקת, ובזה אנחנו עוסקים בעבודת המחקר שלנו. וכאשר ההיכרות שלנו, אנחנו מבינים שמצב הידע בישראל על סין הוא מצב בעייתי, וההיכרות של ישראל עם סין היא דלה וצעירה, ולעומת זאת התעלמות או בורות זה לא אופציה, כי יש לזה השלכות משמעותיות, אנחנו פונים לשני כיוונים. אחד, אנחנו מנסים להביט אל בבואתה של סין כמו שהיא נשקפת משחקנים אחרים שנפגשים איתה. לאוסטרליה יש קשרים ענפים בהרבה עם סין מאשר לנו, לארצות הברית בוודאי, לקוריאה, ליפן ואחרים. כשאתה קורא את החוויות שלהם ממפגשים עם סין, אתה צריך להגיד, אוקיי, יש פה דברים שאנשים אחרים מבינים טוב מאיתנו ובוא נלמד מהם. והדבר השני זה הניסיון לחזק את בסיס הידע והמחקר של ישראל על סין העכשווית. בעיצומו של, אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומו של מהלך, מנסים לקדם אותו וגם לשלב בין שני הכיוונים, להביא מומחים מחול ולהצמיח את בסיס הידע המקומי, כך שבסוף אפשר יהיה לקבל פה החלטות בראייה מושכלת ועל בסיס ידע עמוק. יש פה גם הזדמנות ציונית טובה להסתייע במומחים יהודים מחול ולחזק את קשרי ישראל תפוצות, שזה חלק מהייעוד של הבית הלאומי. אני רוצה להודות לכם שבאתם לחלוק איתנו את המסע המרתק הזה שלנו, המסע הארוך, שכמובן מתחיל בצעד אחד, וכשתשמעו שוב בפעם הבאה שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, תחשבו שוב איזה עם מדובר, ואולי זה עוד משהו משותף שיש בין שני העמים. ואני רוצה להודות לקהל שהיה פה וש... אלה מכן ששרדו, כל הכבוד, לדוברים, לחברי התוכנית, למתן ולעודד, בעיקר לגליה ולדורונים, ולקרן גלייזר שתומכת אותנו בתוכנית המחקר הזאת של ישראל סין, זו השנה הרביעית. תודה רבה וערב טוב.